מי שאנחנו הולכים לעלות היום, כן. לראיון אצלנו, הוא רופא, פעיל סביבתי, איש משפחה למופת וידידן של כל החיות. האויבים שלו כמובן הם גדולים ומרושעים ולא אוהבים להתרחץ, אבל הוא תמיד הצליח לברוח מהם איכשהו. אנחנו מדברים כמובן, מאזינים יקרים, על הגדול מכולם, למרות שהוא בסך הכל בגובה של 15 סנטימטר. טוב הגמד! בוקר טוב לך, טוב! תותי, אל תעשי רעש עם המדיח, תותי. בוקר טוב לכם, מתוקים. אנחנו חייבים להתחיל עם השאלה שהכי הציקה לנו, טוב. למה קוראים לך טוב? אז ככה, אמא שלי הייתה נורא נודניקית, והיא הציקה לאבא שלי בערך 50 שנה שצריכים לבחור לי שם. תבחר לילד שם ותבחר לילד שם, ובסוף הוא צעק לה, טוב, תעזבי אותי. תעזבי לך. יש לי שאלה אליך, טוב. אתה באמת אהבת מאוד חיות. אנחנו זוכרים שטיפלת בכולם וסיכנת את החיים שלך לא מעט פעמים. מאיפה מגיעה כל הנתינה הזאת? יפה, עשיתי את זה בשמחה, אבל לא בג'וקים. תותי אשתי שונאת ג'וקים מאוד, מאז שאחד מהם משתכר מה-300 ניסה להתחיל איתה במסיבת ראש השנה ביער. מה באמת לא משתך המקסימה והיפה תותי? וכל כך גם צעירה גם? שלומה מצוין, כן, ילדונת בסך הכל בת 200. אני בן 400 פלוס ועדיין נולדתי שבועיים אחרי 70 פרס. תראה, בסך הכל אתם משפחה מאוד מוצלחת, טוב, אתה רופא, הבן דוד שלך דנדין הוא שופט. הלוואי עלינו. נו בטח, למה אתה מספר? זו משפחה של פולנים, אתה יודע. ממתי לחצו עלינו? ממתי? דנדין היה פליליסט רציני. באמת? כן, הוא היה בורר של העולם התחתון אצלנו ביער. וטוב, מה עם הטרולים הרשעים? הם עשו לכם המון בעיות בזמנו. ודאי בסביבה, לא נפטרנו מהחבר'ה האלה. תשמע, טוב, מה הכוונה? הרי בשמש הם לא יכולים לתפוס אתכם, הם הופכים לאבן. נכון. אבל מישהו סיפר להם על קרם הגנה ועכשיו הם רודפים אחריי. הייתי צריך להתחזות לגמד של דן חסכן, אחרת לא הייתי מגיע לרעיון הזה בחיים. אבל אנחנו רואים שאתה מסתדר מצוין, אז זה לא כזה נורא, נכון? טוב היקר, אנחנו באמת חייבים לסיים, אבל קודם בוא תספר לנו רק מה חדש עם השואל הנאמן שלך, זריזי. זריזי. רוץ מהר, זריזי. זריזי באמת היה אמצעי התחבורה שלי הרבה שנים, אבל הוא הפך להיות עצלן, אז החלפתי אותו במישהו אחר. במי? בשושוע. כן. יפה. אמרתי, למה לא נסדר עבודה למשפחה? יפה, כל הכבוד לך. טוב המקסים, אנחנו אוהבים אותך מאוד. מאוד. תודה שהיית איתנו, אנחנו רוצים לדבר עם ניקו בר שהביא אותך אלינו, בסדר? בסדר גמור. ביי, טוב. שינשן. בוקר טוב, ניקו, מה שלומך? בוקר טוב, מצוין, תודה רבה. לפני שאנחנו ממשיכים לדבר איתך, אנחנו לא התרפקנו מספיק על טוב, בוא נשמע איזה קטע. בוא נשמע איזה קטע ככה. נתרפק ככה. זה מגיע? יפה, אז ניקו, איזה יופי, איזה התרפקות של הנוסטלגיה. בוא נספר קצת שניקו הוא בוגר בית הספר למשחק ניסן נתיב, שחקן, במאי, וכמובן מגדולי המדבבים שהעניק לנו אינספור רגעים של אושר. נזכיר את האריה הפחדן מהקוסם מארץ עוץ, את דנדין השופט, הוא גם משתתף בטאו רחוב סומסום, ועוד. בימים אלו הוא מעביר קורס דיבוב מקצועי שיכשיר את מדבבי העתיד. בוקר טוב, ניקו. בוקר טוב. קודם כל זה ממש כיף, ככה אנחנו מאוד נרגשים מהפינה הזאת, וכל הזמן אנחנו מביאים איזה כזה גיבור ילדות נוסטלגי. אני רוצה לדעת היום בתור הורה ככה צעיר, אתה חושב שהדמויות המצוירות מזמננו מה שנקרא, היו יותר ערכיות ומחנכות מהדמויות שיש היום? נגיד טוב וגמד שהוא למעשה פעיל סביבתי ורופא, היום אתה יודע יש את בובספוג ורן וסטימפי וכל מיני כאלה שאפשר, אתה יודע, החינוך שבהם מוטל בספק, לפחות לטעמי. כן, אני חושב שכן. משום שהתכנים הם היום שונים מאז. זאת אומרת, אז הייתה ממש הקפדה על התכנים. היושבים וממש פותחים את התכנים מתאימים לכל שכבת גיל מסוימת. היום אני חושב שזה
משדרים כל דבר, הם עושים פליי ומשדרים לבדוק בדיוק למי זה מתאים. לגמרי. ניקו, מה הדמות שהכי אהבת לדובב? למה בעצם גם? אתה בתור הורה צעיר צריך לדעת זה ילד אתה אוהב הכי הרבה. אני אגיד לך, אני אתפרץ פה ניקו, זה פשוט ירמי, הוא עדיין לא הורה, אני דיברתי קודם, וכשהוא אמר את זה אני ישר אמרתי וואי, כאילו זה כמו לשאול הורה איזה ילד אתה הכי אוהב נראה לי. נכון. למרות שאתה יודע, אם אני לא טועה גם טוב הוא הדיבוב הראשון שלך, אז אולי יש פה איזשהו רגש מסוים לדמות הזאת, לא? יש איזה משהו, למרות שהוא לא היה ראשון, הוא לא היה ראשון כל כך. זאת אומרת, הראשון נדמה לי היה טאוטאו. אבל הוא באמת, אנשים מזהים אותי עם טוב טוב הגמלת, וכמובן האריה הפחדם מהקוצמרת. אוי, שגם הוא מתוקי אמיתי. נכון. שאלה נוספת שיש לי, ככה שמעניינת אותי, בתור אחד שמכשיר למעשה את מדבבי העתיד, אתה חושב שהיום בוחרים מדבבים לפי רמת הסלביות שלהם ופחות לפי רמת כישרון דיבוב? כן, אני חושב וואלה. כן, אני חושב שכן, כי אני חושב שכל אדם היום גם נולד עם כישרון. לדוגמה, בקורסים שאני עושה, שאני מעביר, הרי אני מלמד מקצוע. אני מלמד מקצוע נוסף. אנשים באים גם מהתחום שלכם, אתם הרי שחקנים, עד כמה שהבנתי. נכון. וגם אנשים, גם שחקנים מקצועיים באים אליי כדי ללמוד מקצוע נוסף. וכאן אני מעביר להם פשוט איך להעביר את הכל דרך הכל בקוף. זאת אומרת, הרי שחקנים מעבירים הכל פיזי. איך מעבירים רגשות דרך הכל, איך עושים מימיקות דרך הכל. זה מקצוע שלם. כן, איך מנתחים דמויות, איך מאפיינים דמויות עם הקולות וכו' וכו'. יפה, בוא נסיים רק עם שאלה האחרונה. אילו פרויקטים אתה עובד לאחרונה? עוד פעם? על אילו פרויקטים אתה עובד לאחרונה עכשיו, בימים האלה? אני עכשיו ביימתי איזה משהו, זה סדרת אנימציה לארצות הברית באנגלית, ולפי משודר בארצות הברית גם כאן. מעבר לזה, אני יותר מתעסק עם הקורסים שאני עושה, אני משקיע שם את רוב המרץ, את רוב מרצים מדי פעם, אני גם משחק. לאחרונה הופעתי לאיזה פרסומת של נסקפה, אם אתם ראיתם, של עילית. אוקיי. נכון, אני לא חשבתי על זה. יפה. כן. איזה כיף. ניקו, ממש תודה שהתראיינת אצלנו, זה כבוד גדול. ממש כבוד גדול. אנחנו כאן בשותפים לתשע ושותפים לנוסטלגיה פינתנו, מאוד מאוד מודים לך, מאחלים לך המשך הצלחה. אמן, אמן, אמן. ורק טוב, אמן. אמן. המשך שבוע טוב, ניקו. תודה רבה לך. להתראות.